שאלה שלך זה שאלה מתוחכמת, נכון? את אומרת, אם אני אוהבת דבר מוגדר בלי תנאים, האם זה אומר שאני אוהבת את הכל בלי תנאים? זה מה ששאלת. זה גם קצת טריקי מה ש... רגע, בוא תראי איך מוצאים תשובות לשאלות. את בעצם שאלת שאלה שמורכבת מכמה רעיונות. אהבה לדבר מוגדר, אחרת, דבר מוגדר, שאת אוהבת אותו בלי תנאים, ואת שואלת האם זה שאני אוהבת דבר מוגדר בלי תנאים, אם זה אומר שאני אוהבת את כל הדבר בלי תנאים. אז אני אומר, לפני שאת שואלת האם זה אפשר ללמוד ממנו את הדבר השני, בכלל תנסי להבין את הדבר הראשון. מה זה אהבה בלי תנאים? כן, תראי, כאילו, את בעצם אומרת, אם קורה ככה, האם זה אומר שגם קורה ככה? אני אומר לך, קודם כל בוא ננסה להבין, לא, אני אומר קודם כל בוא ננסה להבין מה הראשון שקרה, ואם נבין מה זה אומר לאהוב בלי תנאים, אז נבדוק, האם באמת את אוהבת את הכל או לא אוהבת את הכל, אבל קודם, אז אם את מבינה מה אני אומר, מה את מבינה? שאני צריכה קודם כל לבדוק את ההנחה או את הרעיון הראשון לפני שאני מסיקה... אחרי שאת מנסה להסיק ממנו. יפה, אז בואי נתחיל מהתחלה. אמרת, אני אוהבת דבר מוגדר בלי תנאים. מה זאת אומרת בלי תנאים? ובפעם הראשונה שניסחת את השאלה, את אמרת אהבה אינסופית בלי תנאים. את השמעת את האינסופי בפעם השנייה. סתם שתדעי. אוקיי. שתהי מודעת. אוקיי, אז מה זה אומר? זה לא אותו דבר? זה אותו דבר. אוקיי. ובגלל שזה אותו דבר, את לא צריכה להגיד התבלבלתי. כי אמרת התבלבלתי, כאילו שזה לא מתבלבל, זה אותו דבר. רק פעם אמרת את זה ארוך, עכשיו אמרת את זה קצר. יפה. פה אני קצת בעתי מההגדרה. כי... קצת זה שאומרת משהו, אומרת משהו נכון, זה עצמו, אהבה ללא תנאים. אהבה ללא תנאים? אם זה מוגדר, זה עם תנאים. זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. יש פה כאילו, עצם זה שאומרת, שהיא לא יודעת משהו מוגדר, עצם זה שאומרת משהו מוגדר, זה אומר שזה בלי תנאים. אולי לא. אולי את המוגדר היא אוהבת בלי תנאים. אומרת, זה מוגדר, אבל אני אוהבת אותו בלי תנאים. נכון, מה אתה אומר? מה אני אומר? כן. אני אומר, בוא נשאל אותה מה היא אומרת. מה את אומרת? בוא תסבירי לנו, מה זה תני דוגמה, לדוגמה, את רוצה לתת דוגמה? אין לי דוגמה. תדמייני שאת אוהבת משהו בלי תנאים. משהו, אוקיי. אוקיי, נגיד רק תראו, אמרה אין לי דוגמה, אז אמרתי לה, תדמייני שיש משהו שאת אוהבת אותו בלי תנאים. הנה, מצא לדוגמה? פי. אוקיי, תני דוגמה נגיד. מה לדוגמה את יכולה לדמיין שאת אוהבת בלי תנאים? זה לא במציאות, אבל... את עצמך, נו. אוקיי, תודה. נניח. אוקיי. אז תני דוגמה. אוקיי, זה את עצמי. דרך אגב, את אוהבת את עצמך בלי תנאים? לא. אוקיי, אבל את יכולה לדמיין שאת אוהבת את עצמך בלי תנאים? לא. תדמייני שאת אוהבת משהו בלי תנאים. תני דוגמה, אני רוצה שתתני דוגמה, בואי נמחיש. אוהבת אותו בלי תנאים. מה זה אומר בלי תנאים? רגע, בלי הרבה תנאים או בלי שום תנאים? בלי שום תנאים. שום תנאים, לא צריך לדייק. יש בלי תנאים גדולים, שלושה תנאים קטנים. בלי תנאים בכלל. אין סופי. זה סייקים שלו, חוקי דין, תחמנים. חדעת. בלי שום תנאים. כולל... אוקיי. אז מה זה אומר, נגיד, שאתה אוהב את החתול בלי תנאים? מה זה אומר בלי תנאים? נגיד לדוגמה, בואי ניתן דוגמה. נגיד, החתול של השכנים, את גם אוהבת אותו בלי תנאים? לא. לא, אז יפה. אז מה שונה האהבה שלך לחתול שלך, מהאהבה שלך לחתול של השכנים? אומרת, זה, אני אוהבת אותו עם תנאים. או אולי אפילו שונאת אותו. את החתול שלי, אני אוהבת אותו בלי תנאים, בלי שום תנאים. נניח. מה זה אומר לאהוב אותו בלי תנאים? מה זה שונה מלאהוב את החתול השני? מה זה מתבטא שאת אוהבת אותו בלי תנאים? אני יותר מזדהה. לא, זה אומר במה מתבטאת האהבה שלך. אבל במה מתבטא זה שזה בלי תנאים? לדוגמה, כי הוא עם תנאים כאלה והוא בלי תנאים כאלה. איזה תנאים לדוגמה? לדוגמה, לא יודעת, גם אם הוא מעצבן או... אז תתני דוגמה לדוגמה, החתול של השכנים, זה תנאים וזה תני דוגמה. שניהם יעצבנו ולא תסלחי. שהיא תיתן דוגמה. אוקיי, אז לדוגמה, החתול של השכן יעשה משהו וזה יעצבן אותי, והחתול שלי יעשה את אותו דבר וזה לא יעצבן אותי. זה לא יעצבן אותך? יעצבן אותי, אבל אני לא יגיב, לא יודעת מה, באיזשהו... אולי בכלל לא משום מה זה אוהבת את. כלומר, אני אוהבת את, וזה לפני את מה... כאילו זה לאור... אולי זה את הכל. לאור... לא, בוא לא נסבך, בוא נזרום איתה. לא, זה יותר פשוט, אני... מה זה בכלל אני אוהבת את? בוא נזרום איתה רגע, חכה, בוא נזרום איתה. אני אוהבת את, זאת אומרת, יש משהו
שגורם לי להרגיש אהבה בפנים, הרי אני לא מרגיש את זה שם, אני מרגיש את זה בתוכי. אז אם יש משהו שגורם לי להרגיש אהבה, אני יכול להגיד שזה בלי תנאי? כן, לא, היא מתכוונת להגיד שהיא לא מתנה תנאים לאהבה. היא התכוונה לומר שהיא לא מתנה תנאים לאהבה. היא אומרת, אני אוהבת את החתול הזה, מקבלת אותו, אוהבת אותו, סבלנית לבב, סבלנית לבב, בלי תנאים. אבל לא משנה, אני אומר, אני אוהב את, מה זה אני אוהב? אני אוהב, יש לי הרגשת אהבה בגוף שלי. נכון. ברגע שאני אוהב את משהו, יש איזה טריגר שגורם לי להרגשת אותי. אז מה אתה בא לומר בזה? שברגע שאני אומר, אני אוהב את, נגמר הסיפור. מה? למה? לא, אתה מתכוון לומר שהאהבה שלה זה עם תנאים, זאת אומרת, היא לא תמיד אוהבת, היא אוהבת רק כאשר, כי זה את. לא, ברגע שאני אומר, אני אוהב, אז אני מספר סיפור לכולם, שתקרר הרגשת אהבה. נכון, תמיד להניע לנו. כשאני אומר, אני אוהב את, פירושו שזה לפעמים. אז אני חושב שזה בגלל הדבר הזה. נכון. יכול להיות שזה לא. אני לא יודע, אבל אני חושב שזה. נכון. עכשיו, אם אין לי את הרגשת אהבה הזאת בפנים, אז אני לא אוהב. לא. אתה מדבר על נושא אחר. אפשר לאהוב בלי להרגיש שאני אוהב? אתה מדבר על נושא אחר. אתה מדבר על זה שיש בן אדם שהוא אוהב, יש בן אדם שהוא אוהב את. את פירושו לא תמיד, רק את זה. ואז הוא אומר שזה עם תנאים. אבל אם מדבר את הנושא אחר, היא לא אומר, היא לא באה לספר לנו כמה היא אוהבת את העולם, היא מספרת לנו נושא אחר, אומרת, תראה, את העולם הזה אני לא אוהבת, היא אפילו אומרת שאת החתול של השכנים היא פחות אוהבת, אבל את החתול שלה, גם לילה מה שהיא עכשיו אוהבת, אמרה, היא יכולה לדמיין שהיא יכולה לאהוב אותו בלי שום תנאים, נגיד. היא לא טוענת שהיא תמיד אוהבת, היא טוענת שאותו היא תמיד אוהבת. למה? אבל הפעולה הזאת שאני אומר, אני אוהב את, זה לא, יש לי תחושה, הרגשת אהבה, זה לא משהו שאני עושה, זה, בעצם הזה שאני אומר, אני אוהב, אני משקר שאני אומר שאני אוהב. למה? כי אני לא תכננתי לפני רגע שאני אפגיש אהבה. אתה עכשיו מתעשה עכשיו מביא לנו התחכמויות חדשות. למה? למה התחכמויות חדשות? מה זה קשור לעניין אבל? מה זה משנה אם היא תכננה או לא תכננה? היא מתארת תיאור, תקשיב, היא שאלה שאלה פשוטה. בהנחה שכל פעם שהיא רואה את החתול שלה, היא אוהבת אותו, היא חובה אהבה, לא משנה. היא אוהבת אותו, היא אוהבת בגללו, היא חובה אהבה בגללו, לא משנה איך צריך את זה. אתה אמרת שברגע שאתה מביא את השאלה, אתה מפרק אותה, אז תוך כדי שאתה מפרק את השאלה, אתה יכול להביא את התשובה. נכון. אז אני הולך אחורה, אני הולך, אני אוהב את משהו, ואחרי זה הגדרה, אז אני חוזר ל, אני אוהב, זה כאילו משהו שאני עושה. הבנתי, זה לא אקטיבי. זה לא משהו שאני עושה בכלל. לא משנה. אז מה זה, אז מה זה? עולה בי אהבה ביחס למשהו. אני לא יודע, אני לא יודע. אז איך אתה אומר? אז מה אתה חושב? אם אין סיבה בתוצאה... מה אתה חושב שאתה צריכה להגיד? אני חושב שיש פה בלבול. מה אתה חושב שאתה צריכה להגיד? קודם כל, אתה צריכה להגיד מה שהיא אמרה, כי היא אמרה את מה שהיא אמרה, זה לא מה שאני... טוב, מה אתה חושב שאתה צריכה להגיד? אני חושב שיש פה בלבול. אני חובה אהבה כאשר... אחרי זה שאתה נעשה להסביר, אז... אנחנו מדברים על נושא אחר, אתה מתייחס למילה אוהב. האם אוהב זה פעולה, כמו אני נותן, אני אוכל. אתה אומר, לא, אתה לא אוהב, זה לא אתה אומר, אתה לא אוהב. אני לא יודע אם אני אוהב, אז איך אני יכול להגיד שאני אוהב את, אז כבר... אבל זה נושא אחר, תקשיב, בעיקרון, יכולתי גם לעצור אותה במילה אני, להגיד לה בוא נבדוק מה זה אני, ואז נדע, בסדר? אפשר לעצור אותה עוד לפני שהיא נשמה. אני רק החלטתי לעצור אותה בשלב יותר מאוחר. יכולתי, אתה כבר עצור אותה באוהב. לא, זה לא הנושא. זה לא הנושא. זה לא בני. אבל התנאי הוא התנאי שהוא... הנושא... אהבה, אבל לא אני. רגע, הנושא זה לא מה זה אהבה, ולא האם היא אוהבת, או היא חובה אהבה, זה לא השאלה. אז מה הנושא? הנושא אחר. בהנחה שאתה יודע מה פירוש המילה אהבה, היא שואלת, האם ייתכן שאתה תחווה אהבה בלי תנאים כלפי דבר אחד, ולא תחווה אהבה בלי תנאים כלפי שאר הדברים. זאת בעצם מהות השאלה. אז אני אוהב את, זה כבר יותר... אז כך, לא, אבל היא אומרת, האם יכול להיות ש... האם קיימת אפשרות לאהוב דבר בלי תנאים, ושתוך כדי זה אתה לא תאהב את כל השאר בלי תנאים, אותם זה יהיה עם תנאים. היא רוצה לדעת, האם לאהוב דבר אחד בלי תנאים, האם זה בהכרח אומר שאני צריכה לאהוב גם את כל השאר בלי תנאים או לא? או אתה מודק עכשיו אם יש קושי ויבשת אטלנטיס, לא אכפת לך אם יש יבשת אטלנטיס. לא מעניין. הוא על הטווח הקליפה. היא עכשיו שאלה שאלה ספציפית. האם קיימת אפשרות לאהוב דבר אחד בלי תנאים, ואת כל השאר עם תנאים? זאת השאלה. אנחנו עכשיו מתמקדים בזה. אז אני ניסיתי, אני מנסה לברך איתה מה זה אהבה בלי תנאים, ומזה אתה כבר אומר מה זה אהבה בכלל.
זה יותר פנימי. לא, לא למה זאת אהבה, אני אומר, זה משהו שאני עושה. כן, כן, אבל זה כבר התבוננות.